תורה נ"ד ליקוטי מוהר"ן, אז רבי נחמן מתחיל אותה בזה שבן אדם צריך לפני שהוא קם בבוקר, זאת אומרת ברגע שהיא התעוררות, להיזכר בעולם הבא. להיזכר בעולם הבא. להיזכר בעולם הבא? כן. הוא היה שם לפני רגע כביכול. ולפני שהוא נכנס לתוך החיים, לתוך העולם, למה? כי ברגע שאנחנו פותחים את העיניים וקמים מהמיטה, אז עוד לפני זה. יש לי פעם רציתי לכתוב קונטרסט על זה, זה ספרון, שקוראים לו לפני שזה מתחיל. זה מבוסס על תורה נ"ד ועל בדיחה. לא כתבתי אותו עדיין. זה מבוסס על... רציתי לכתוב, לא כתבתי אותו. זה מבוסס על התורה הזאת ועל בדיחה. אתם מכירים את הבדיחה הזאת עם לפני שזה מתחיל? אז אני אספר את זה בקצרה, שיהיה לנו בדיחה לסוף היום. איזה אחד נכנס לבר, דופק על הבר ואומר לברמן, תן לי גולדסטאר לפני שזה מתחיל. הבר מסתכל עליו, נותן לו גולדסטאר. הוא שותה אותו בשלוק אחד, דופק את הבקבוק על הזה, תביא לי עוד גולדסטאר לפני שזה מתחיל. תן לו אותך ככה, שלישי, רביעי, ברביעי, הוא אומר לו, או, רגע, תשלם על הארבעה הראשונים ואני אביא לך. הוא אומר, הנה זה מתחיל. אז זה, אז לפני שזה מתחיל, זה היה השם של הקונטרסט שעוד לא נכתב, מבוסס על תורה נ"ד, שצריך לתפוס את זה לפני שזה מתחיל, לפני שכל הבלגן מתחיל. בסדר? כמו מגרנה. לפני שזה מתחיל, נכון? נכון? לפני שזה מתחיל. זה סימן שאלה. הוא דופק בדלת, לא שהוא כבר נתפסים בסדר. רגע, רגע, סימן שאלה אחד. זה סימן שאלה אחד. איך תופסים את זה לפני שזה מתחיל? לא, אמרנו, תורה נ"ד, בהתחלה כתוב. איך שאת מתעוררת, כן? קודם כל לחשוב. מה זה, מה אני אחשוב על העולם הבא? זה לא באמת תשובה. זה כרגע, אני פשוט רוצה להמשיך בסבב, אז אני לא זה, אבל את תמצאי לעצמך מה, המילה עולם הבא היא קוד לכל מיני דברים, כל אחד ומה שהוא מבין בזה, יש אחד שבחינתו עולם הבא זה עצם ההבנה שהעולם הזה שאנחנו חיים בו, עם כל התעסקות בו, זה לא כל מה שיש, יש עולמות רוחניים, בעצם הדבר הזה קצת שולף אותך מתוך ההזדהות עם העולם, זה הסבר אחד. הסבר אחר זה עולם הבא ממש, זאת אומרת שמה שאני הולך לעשות בחיים, יש איזושהי משמעות אחרי המוות, אז אני צריך לשים לב מה אני עושה. ויש הסבר שאומר שעולם הבא הוא נמצא כאן, הוא לא עולם. הרמק אומר שעולם הבא בעבודה, זו הכוונה שהעולם הבא הוא בא כבר עכשיו, הוא נמצא פה, רק עולם רוחני. זה אומר שמה שאני תופס את עצמי בתור מחשבות, רגשות, גוף וכדומה, זה רק חלק מהסיפור. יש משהו אחר, שהוא אינסוף, שהוא לא המקום המצומצם הזה. וההתחברות, ברגע שאני פותח את העיניים בבוקר, והולך להיכנס לתוך העולם המצומצם, שנייה לפני זה, תיזכם במקום הלא מצומצם, במקום הרחב הזה. אבל זו תשובה מאוד כאילו קצרה. תודה, אמרת פה שלושה דברים מדהים. ברוך השם.